וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, פטר וכל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים בית עבדים, כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים בחודש האביב, והיה כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני, והחתי והאמורי וחביב היבוסי אשר נשבע לאבותיך לתת לך ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה שבעת ימים תאכל מסות, וביום השביעי חג לאדוני מסות יאכל את שבעת הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בסתים מצרים, והיה לך לאות על ידך וזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ושמרת את החוק הזאת למועדה מימים ימימה. והיה כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני כאשר נשבע לך ולאבותיך ונתנה לך, והעברת כל פטר רחם לאדוני וכל פטר שגר בהמה אשר יהיה לך הזכרים לאדוני, וכל פטר חמור תפדה בשה, ואם לא תפדה וערפתו, וכל בכור אדם בבניך תפדה. והיה כי ישאלך בנך מחר לאמור מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים. ויהי כי הקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים ובכור אדם ועד בכור בהמה, על כן אני זובח לאדוני כל פטר רחם הזכרים וכל בכור בני אבדה. והיה לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים.